כשהגענו לכאן לא היה, בעצם ירדנו מניצנה, מכפר נוער ניצנה מהיישוב הזמני לפה, היו פה את הבתים ריקים, בלי שום דבר, עמדו פה מפלצות כאלה של 2 קומות, זה מה שהיה, מדרכות היה בקושי, חול מסביב, אין שום דבר מסביב. בתים עומדים בלב מדבר, שממה מסביב, זה מה שהיה. המכולת הייתה באשלים, והחלטתי שאני לצבא רגיל לא הולכת, אני רוצה לרדת לסיני, רוצה לעשות שירות משמעותי. נסעתי לתנועת המושבים בתל אביב, דפקתי בדלת, נכנסתי, אמרתי לו שלום, קוראים לי נירה מדר, אני באה מההתיישבות העובדת ממושב גאולים, אני רוצה להצטרף לגרעין נחל שמקים יישוב איפשהו, לא משנה איפה. מסתכל עליי ככה, רואה רציני, ואם לא תגיינו תיתנו לי להצטרף לגרעין נחל, אני פשוט לא מתגייסת, אני מצהירה, זה הכי פשוט, אני באה מגאולים, תימנים, ראה את הנחישות, אמר טוב ילדה, חכי רגע. ואמר לי בואי איתן, כנס, יש לי פה משהו בשבילך. תכירו את זה, איתן, זאת נירה, ומאותו רגע התחברנו, והיה ברור לי שאני מצטרפת אליהם לסיני. הצטרפתי ל6-7 שהיו שם, באתי ילדה צעירה, בת 18, פחות או יותר. זהו, באתי לעשות שאלת יחיד, לקטוף עגבניות, לקטוף פלפל, לקטוף מה שהיה שם, מלונים בעיקר. ובאתי לבקר, היא פצצה אותי לבוא לבקר פעם אחת, לא את המושב. באתי לבקר, ויותר לא חזרנו, זה הכל, חזרנו להתחתן בינואר 79. היינו זוג נשוי בגאולים בעצם, כל החבר'ה מהגרעין הגיעו אלינו. כולם באו לחתונה שלנו, החתונה באולמי רון בנתניה. הם הגיעו לחתונה, הם מנהלי בית, מסכנים, שפוכים לגמרי. היה חתונה נהדרת, נשארנו בגאולים איזה חצי שנה, משהו כזה, ואני כל הראש שלי שמה, לא רוצה להישאר בגאולים, אני רוצה לחזור אליהם לסיני, וכשהוא יצא למילואים, אני קראתי לאיתן, אמרתי לאיתן, איתן בוא עם הפז'ו, אני מעמיסה את הבית, ואני יורדת לסיני, אם הוא רוצה שיבוא, אם לא, שישאר שם. וזה מה שהיה. איתן לקח אותי, הוא חזר במילואים, לא אשכח את הפנים שלי, אמא שלו ואבא שלו מסתכלים, לא מאמינים שאני בעצם עוזבת. הוא אחרי המילואים, כשהוא הבין שאני לא שם, אז הוא ירד אחריי לסיני, וזהו, ומאז הוא איתי. אנחנו כזוג נשוי היחיד בסיני, כשכולם עוד... ינקלה ועדיין היו חברים ועוד 3 רווקים, שלמה, יגאל ואיתן. לי לא היו שום תחושות, הייתה משימה, הראש היה כל הזמן במשימה, היה לנו מלא עבודה, לא היה לנו זמן לחשוב יותר מדי, ולמעשה עבדנו מאוד קשה, אז כבר היה ב-79, פתחנו את המזנון בתחנת דלק בצומת קציעות הישנה, והיינו עובדים גם במזנון, גם בתחנת דלק וגם בשטחים החקלאיים. עבדנו מאוד קשה, אני מעריך עבדנו 18 שעות ביום לפחות. בראש שלנו ידענו שאנחנו רוצים להקים מושב, אבל לא היינו מסודרים לגמרי, עוד לא ידענו איפה זה יהיה, אף אחד לא הסכים שנקים פה את המושב, אז גרנו תקופה באשלים, עד שהסכימו, אז בנו את הנקודה הזמנית בניצנה, ורק אחרי שכולם השתכנעו, שאפשר לחיות פה ולהקים פה יישוב, אז סוף סוף הגענו ליישוב קבע. מהעלייה לסיני עד שהגענו לקדש ברנע, 9 שנים. בסיני כבר לא היה מה לחפש, כי היה ברור שמחזירים את סיני, אז אין מה לעשות שם. אז שכרנו דירות באשלים, ותוך כדי ניסינו לשכנע את המדינה שתקים פה יישוב. לקח זמן, אבל בסוף הם השתכנעו ובנו לנו את הנקודה הזמנית בניצן. אנחנו היינו צריכים להוכיח שאפשר להתפרנס פה, אפשר להביא לפה משפחות, ואנחנו התחייבנו לבנות את הבתים, וזה מה שעשינו, לקחנו משכנתאות, ובדצמבר 86 האחרונים עברו מניצנה לקדש ברנע. כשהמעבר ליישוב הקבע היה בעצם סופו של המושבוץ. אגב, באותו זמן גם נולדו לנו הילדים הראשונים שם על הגבעה, שזה היה סרט לא פשוט, והשאיפה הייתה להגיע ל-11 משפחות כדי שיאשרו לנו לעבור ליישוב הקבע, וזה לא קרה, כי הייתה תחלופה מטורפת. הגענו בסוף כן 11. 17. 17? לדעתי זה היה 17, אבל מהר מאוד הרבה עזבו. ממש עזבו. הרבה מאוד חבר'ה עזבו, בעיקר לקיבוצים, כי הם לא יכלו להתמודד
בעיקר עם הלחץ הכספי וכל נושא הכלכלי, כן, אז הייתה אנטישה מאוד גדולה. אחרי זה עוד פעם התמלאו הבתים. כן, החזקים נשארו, אלה שלא התמודדו עם חקלאות ולהיות עצמאים, כעובדים במשק משלהם, מתפרנסים ממנו, הם מהר מאוד הבינו שזה לא החיים שהם רוצים, והלכו לקיבוצים. הסיפור התחיל עוד ב-1985, החליטו שרוצים לעבות את ההתיישבות באזור, עזוז קמה באותה שנה, קדש ברנע כבר היו קיימים, קיבצו קבוצה של חבר'ה שנפגשו בתנועת המושבים בתל אביב, נאספו משהו כמו, אני חושבת 30 חבר'ה, משהו כזה, והם בעצם היו הגרעין נחל הראשון, כשהמטרה היא להקים יישוב בנגב. ב-1986 הם התגייסו לצבא, הבנות הגיעו לכאן, והתחיל כל הפרק של המסלול, ובהתחלה למעשה ישבנו בביר מלגה, לא ביר מלגה של היום, אלא איפה שהיום מפגש, הבסיס מפגש, שם כמעין הייתה אמורה לקום, ישבנו שם בפרק הצבאי, גם בהאחזות, הגופים המיישבים לא אישרו את זה בסופו של דבר, אבל עוד לא הייתה כמעין, זאת אומרת היינו עדיין בהאחזות נחל, הצבא יצא משם, זאת אומרת מלהיות חיילים על מדים, כל מה שמתלווה לזה עם השמירות והכל, ביום אחד פתאום הפכנו שם ליישוב בביר מלגה, התחלנו ממש למסד שם איזושהי צורה של התיישבות, ישבנו שם בביר מלגה, על הדיונה, ממש ככה על הגבול, התחלנו לעבוד בשטחים חקלאיים, התנהלנו לגמרי כמו קיבוץ, זאת אומרת הקמנו ועדות, ישבנו בביר מלגה, ובשנים הראשונות היינו לגמרי קיבוץ, גם נקראנו מושבוץ, והיינו נוסעים לשטחים חקלאיים לעבוד, חוזרים בערב לסוף היום, היו לנו ישיבות, היו ועדות, היו מסיבות, אני חושבת שתוך חצי שנה, כבר הודיעו לנו שאנחנו לא יכולים לקום שם, שהיישוב לא יקום שם, עוד לא היה אפילו שם לכמעין, השם נוצר אחר כך שהיינו כאן, וממש החליטו שנעבור לכאן, כשאני מדברת על ילדים בני 18-19, כן, זה היה החבר'ה בגרעין נחל, שהגרעין הראשון, נגיד כבר החבר'ה הגיעו לגיל אולי 20, משהו כזה, הם יחד עם אלון רצו על כל התהליך הזה של להביא לכאן בתים. כשהביאו אותנו לכאן, ירדנו מהאוטובוס, חול וחול, לא היה כאילו כלום, אמרו לנו פה יקום היישוב, שראינו ברקע את הבתים שהתחילו לקום בקדש ברנע, את ניצנה, זהו, חממות כמובן עוד לא היו, היה לנו רק שטחים פתוחים. כשעברנו לכאן, למקום הזה, בהתחלה עבדנו רק בשטחים פתוחים, תפוח אדמה ושום ועגבניות בשטחים פתוחים, על הקרקע ואחר כך בהדליה נמוכה, וגידלנו בעיקר פרחים, גידלו כאן גיבסנית ומנטור וטרחליום, ורדים היה ניסיון לגדל. מאוד מגוון, מאוד מאתגר, אני חושבת שעבודה במשק חקלאי היא מאוד מאוד מגוונת, זה מלהיות המגדל, השותל, המעשב, העבודה היא, קודם כל היא ללא סוף, זאת אומרת אתה יכול לעבוד 24 שעות רצוף והעבודה לא תיגמר במשק חקלאי, כי העבודה היא כל הזמן נמשכת, גם בגלל שהיינו מאוד מאוד ילדים, היינו בני 18-19, חבר'ה שהגיעו בגרעין נחל, וגם בגלל שכבר קדש ברנע היו כאן, פחות דיברנו על הקושי של לגדל בשטחים, בשטח מדברי וחולי, כי אני חושבת שמאוד האמינו בזה, הייתה מאוד אמונה שאפשר לגדל, לא הייתה כל כך הספקנות, יותר היה ניסוי וטעייה של הרבה דברים. התחילו לגדל עגבניות שרי וראו שזה גידול שמצליח ומתפתח כאן כמו שצריך, ואפשר לגדל אותו בתקופות שלא מצליחים לגדל אותו בערבה ולא מצליחים לגדל אותו באזורים אחרים. וההמלצה של האנשים שהגיעו הייתה, ראו גם כולם מגדלים צ'רי, אז הם גם הלכו על צ'רי והמשקים גדלו והאזור גדל והפך כנראה לאימפריה של עגבניות צ'רי. מה, זה חיבור אולטימטיבי, באים לי פה בגלל הטבע. אתה רואה, אתה יושב פה, אתה מסתכל על החלון. טבע בתוך הבית, אתה רואה פה 5 מטר. אתה בתוך הטבע. אתה נוסע בבוקר, חוצים אותך צבעים, פראים, ארנבות, אם אתה קצת לפני, אז אתה גם דורבנים, פה זאבים, יש פה מלא בעלי כנף, זה
אנחנו במעין ספארי פה, באזור הזה. והטבע הוא נוכח כל הזמן. אתה פה יושב מול החלון, אתה רואה את עונות השנה, שזה חי, זה בתוך הבית שלך. אז הקשר לטבע הוא מאוד חזק. אני יכול להגיד בצניעות רבה שאנחנו החלוצים של התיירות באזור. כשישבנו היינו 5 חבר'ה, בהתחלה הגרעין הראשוני, זה דרור וסיליה, אמנון וליאת, שהם לא כאן היום, ואני, שאלו אותנו בסוכנות, מה תעשו פה? אמרנו נעשה יזמויות פרטיות, חקלאות ייחודית לאזור, עבודות חוץ ותיירות. הכל עבר בסדר, שאמרנו תיירות, כולם נפלו מהכיסאות. מי יבוא לפה? הזמן עובר מהר שנהנים. אחרי 40 שנה, מקור הפרנסה העיקרי זה תיירות. רוב האנשים כאן מתפרנסים מתיירות. פה צימרים יפהפיים, יש חן מפואר, יש כל מיני מתחמי רוח יפים, וגם היישובים כמהין וקדש מכניסים לטבעות שלהם תיירות, עושים שינוי טבע, ואני יכול להגיד באמת בצניעות שאנחנו היינו החלוצים של הדבר הזה. יש פה אנשים מאוד מאוד יצירתיים, יש פה גם אומנים, יש פה אנשים שממש התפרעו עם הסגנונות בנייה, עושים פה דברים מאוד יפים, שרובם באמת משתלבים עם הסביבה ומדברים עם הסביבה. מי שיכול לחיות פה זה אנשים שהם יזמים, יצירתיים ואינדיבידואליסטים. וזה משליך גם על החברה, אנחנו לא איזה קהילה שהיא מאוד תוססת ויש פה חיי קהילה עשירים, ולא, כל אחד יש לו את הפינה שלו, עושה את הדברים שלו, יש מקומות שאנחנו נפגשים וזה אחלה, ויש מקומות שאנחנו כל אחד עם העסק שלו, עם העניינים שלו, זה החברה שהתקבעה פה, כי אחרת אי אפשר לשרוד כאן. המשיכה שלי למקום הזה הייתה בדיוק מה שתיארת עכשיו. הציורי סלע, אתרים ארכיאולוגיים, תל ניצנה, הכמות של החיות הבר שיש פה, וציפורים נדירות, כל זה משך אותי לפה. אני הכרתי את זה קודם, כי הייתי פקח של רשות שמורות הטבע באזור. וככה בעצם הכרתי את המקום. אז פה זה הכל חי ותוסס, ואתה מסתובב באזור, אתה רואה שחיו פה עשרות אלפי, אם לא עשרות אלפי אנשים לאורך ההיסטוריה. מחבורות של נוודים ועד יושבי קבע, כולל בתקופה הישראלית, ולאורך כל התקופות בעצם. האזור הזה היה שוקק חיים, בעיקר בגלל הימצאות של מים, שזה מקור חיים במדבר. לאורך כל ההיסטוריה הייתה פה התיישבות, וזה, כשאתה מסתובב זה כל הזמן מדבר איתך, כי יש פה, אין פה ואדי שאין בו טרסות, אין פה ערוץ שלא עשו פה חקלאות, והשרידים בכל השטח. באנו פה, ראינו גבעה, והיה כלום, כלום, הייתה גבעה, ואמרו, המדינה אמרה שיהיה פה יישוב, ואני בכלל, מה מדבר? אני בכלל לא טיפוס, לא חשבתי בחיים שאני אגור במדבר, אבל הדיונה הרגה אותי, נדלקנו, התאהבנו בדיונה. תקופה נעשה את זה כמו טיול, כאילו ננסה שנה כמו טיול, ונראה כי אתה לא יכול להחליט על זה אחרת, זה החלטה נורא קשה, זה חור. באנו לכמהין, זה היה בסוף 2003, שהגרעין המקורי שהתחיל ב-2001 לדבר וב-2002 לרדת לקדש, כבר ב-2003 היה בכמהין, ואנחנו ועדי וסיגלית היינו הראשונים שעשו להם ראיון, בכלל תהליך קליטה, עוד לא היה דבר כזה, אז אחרי שעלינו וכן עשינו את זה ביחד, כל השאר, אז היה לנו כמה חודשים של ירח דבש מטורף פה, היינו בהיי פסיכי. באר מלכה זה ביר מעלגה, זה באר המפגש, המפגש הוא מפגש של 2 נחלים, נחל לבן שמגיע מאחורי הרכס הזה, ונחל ניצנה שמגיע מהצד השני, והם נפגשים באיזושהי נקודה, וממשיכים יחד לכיוון מצרים.
ובנקודת המפגש הזאת יש כמה אשלים ויש שם באר. אז זאת באר המפגש, זה השם. בגדול, יש בתנ"ך את מילכה, ואם רוצים לפתח את זה וזה, אבל זה היהודים שיכולים לאמץ את זה אחר כך ולפרש את זה, שזה יהיה שלנו, אבל בגדול זה בא מערבית. כולם היו משתתפים באספות האלה, כולם, זה לא היה נציגות. כל התושבים, אם יש להם ילדים, אז מישהו היה מתעסק עם הילדים רגע בצד, ואנחנו כולנו אבל היינו שם. עשינו את זה ביחד, את הדבר. ואני חושבת שזה נתן את אותותיו, האמת. כן, בדיעבד. ועד ממונה, עוד לא היה לנו ועד שלנו, אז היינו נפגשים כל הגרעין. היינו נפגשים במועדון של כמיין. ובמועדון של כמיין היו הקרבותים הכי גדולים שראיתי בחיים שלי. אני מדברת איתך כזה, ככה, צהובים, שחורים, אז באמצע הישיבות תמיד היו הקרבותים, זה היה זוועה. זה משהו שאני פתאום הזכרתי. יש פה אנרגיה אחרת שאנשים מרגישים אותה ומשמרים אותה, והיא חשובה להם, והיא קשורה לאהבת אדם, והיא קשורה לאכפתיות, והיא קשורה לתקשורת, וזה מחזיק איזשהו תדר אחר. אני באמת חושבת שזה ממש משהו אנרגטי. אולי אפילו המיקום שלנו הוא מאוד מיוחד. אנחנו מאוד מעורבבים עם הטבע. כאילו כל בית פה מאחורה יש לו איזו סצנה פסיכית כזאת.